אני חושבת שהאתגר הגדול ביותר שלנו כחברה ישראלית זה שאנחנו חברה שלא משנה כמה זמן עובר, נשארנו אנטי פולנים. כלומר, גם עם הניסיון של לבוא ולשבור סטריאוטיפים, כחברה זה משהו שהוא מאוד מאוד נוכח. אפשר לראות את זה מבחינת חדשות בפולין, הרבה יותר מושכות מבחינת חדשות רעות ודחיקה שמעוררת שאלות. לעומת אה, אה, הונגריה, לשם עניין, גרמניה. כלומר, יש משהו בעניין הזה שהוא אימננטי בחברה שלנו. והמקום הזה הוא מאוד מאתגר, אז במקום החינוכי. מה עושים עם זה? אני יכולה להגיד שעם תלמידים, יש משהו שהוא אולי הרבה יותר פשוט. כי תלמידים עדיין לא מעוצבים בדעתם. נכון שגיל ההתבגרות זה גיל מאוד של דיכוטומי של שחור ולבן. מצד שני, אה, אם מאתגרים אותם, אם ככה מעניינים אותם, אם הם חווים, הם הרבה יותר מוכנים להיפתח. ובמסעות לפולין יש לזה משמעות מאוד גדולה. עכשיו, זה נורא תלוי איזה הכנה הם עוברים, כי התפיסה היא הרבה פעמים שפולין היא בית קברות, הם, הם מגיעים רק למחנות השמדה, וההכנה לכן היא מאוד משמעותית. כלומר, המרכיב הזה שנמצא על הדף חוזר מנכ"ל במסעות לפולין, שאומר, צריך... לכלול בהכנה לפולין וגם במסע משולש שווה צלעות נקרא לו, כלומר היסטוריה של שואה, ההיסטוריה היהודית לפני, והחלק של פולין שהוא החלק הצר יותר, אבל בלי פולין אין יהודי פולין ובלי יהודי פולין אין פולין, כלומר השילוביות הזו היא קריטית בהבנה של ההיסטוריה היהודית פולנית, וגם ההיסטוריה הפולנית באופן כללי מבחינת התרומה של יהודים לה, ההכנה היא מאוד חשובה ומאוד משמעותית מבחינת התחלה. השלב הבא זה גם מה עושים בתוך המסע. והמקום, הרבה פעמים אומרים, זה לא מעניין אותם. זה לא עניין שלא מעניין. הרי מה שאנחנו בוחרים להכניס למסע, זה מה שהם מקבלים. והכל שאלה של איך אנחנו משווקים את התכנים שחשובים לנו להעביר. וכשרואים, כשפוגשים אנשים שחיים בפולין, ואני לא מדברת רק על הפיילוט, על המדריך הפולני, או רק על הנהג והמאבטח, אלא אם עושים מפגש יותר משמעותי, כמו לדוגמה, אם זה בתוך תחום הדת, במובן הזה הפרופר, שמי שמדריך אותם באושוויץ אחד, זה מדריך פולני מקומי. זו אמירה. וההבנה של ההיסטוריה, וגם השאלות הן אחרות, איך אתה יכול לעבוד במקום כזה? זו שאלה, ואז פתאום מבינים, רגע, יש גם את הסיפור הפולני בתקופת מלחמת העולם השנייה. אושוויץ זה לא רק אמירה, הוא קם כמחנה ריכוז לפולנים, אלא הוא... יש את הקשר האישי, שוב, המפגש האישי הזה הוא מאוד מאוד משמעותי, אבל זה גם נכון לחיים יהודים לפני, כמו הסיפור של ברמה גרוסקה. כלומר, ההגעה בלובלין למרכז של לא יהודים, שעוסק בהנצחת לא רק השואה, אלא הרבה יותר חשוב מזה, החיים היהודים, בכל המרחב הזה של לובלין והאזור, זה סיפור אדיר. ו... זה מותיר לך אותם בל יימחק, זה מאוד מעניין. עכשיו נכון, זה לא משתווה למחנות השמדה בביק... או לשעבר בביקור שלהם, אבל יש לזה המון כוח. ולכן החשיפה הזאת היא מאוד משמעותית כדי לבוא ולנסות ליצור איזשהו שינוי. וזה גם בא לידוי ביטוי במסע הלימודי. מסע לימודי שנמשך 12 יום, שמורכב בדיוק מאותם מרכיבים של היסטוריה יהודית לפני השואה, שואה ופולין היום, וההיסטוריה הפולנית, תוך כדי... מקסום במסגרת הזמן שניתן, גם מפגשים עם פולנים משמרי מזיכרון. אז זה גרוצקה, זה קרולינה יעקובנקו במוזיאון של יהודי שלזיה, בגלייביצה ובבנג'ין, הסיפור של זגוומביה, זה הדרכה באושוויץ אחד על ידי הצוות של אושוויץ, כלומר באמת הניסיון לחבר. כי יש לזה חשיבות מאוד גדולה. אלמנט הנוסף שהוא מאוד חשוב להכניס לכם לתוך המסעות, זה גם המפגשי נוער. מפגשי הנוער, הם בדיוק מאפשרים את המפגש הבלתי אמצעי הזה, עם חבר'ה בני גילם, והבנה שנוער הוא נוער באשר הוא נוער. אבל נורא חשוב שבמפגש הזה הוא לא נשאר רק בגדר הרמה החברתית, אלא לא צריך לדבר שואה, ברור. אבל אתה יכול לבוא ולדבר על דברים כמו אה, מה משותף בינינו, סוגיות של זיכרון, של גיבורים, באופן כללי. פתאום מוצאים גם כן מכנים משותפים. יש לזה הרבה מאוד כוח. וההפרטה הזו, מאיזשהו דימוי מרוחק, שלא קשור אליך, שאפשר לומר עליו הרבה דברים, הוא פתאום מתפרק ברמה האנושית. וזה מאוד מאוד מקרב. ואחד הדברים שגם אפשר לראות כתוצאה ממפגש... ממפגשי הנוער האלה, זה הקשר שממשיך אחר כך. פייסבוק, אינסטגרם, לא משנה, כל המדיות, כן? מאוד משמעותי. ויש מי שאפילו נשאר חברים לעת, כלומר באים וכותבים מכתבים אחד לשני. יש לזה הרבה מאוד משמעות. כשאנחנו מגיעים לסוגיה של מבוגרים זה יותר מורכב. כי מבוגרים הרבה יותר מעוצבים בדעתם. אחד הדברים שאני רואה, שזה מאוד מפתיע אנשים. נגיד במפגשים עם מורים ישראלים לקראת מסעות לפולין, כשאני מדברת על פולין היום. והעובדה, ואני מאוד מנסה להקפיד על העניין הזה, וגם לי לקח זמן לעשות את השינוי הזה, שמה ששמים במרכז זה לא הסיפור היהודי. כי עם כל הכבוד לסיפור היהודי, ביום-יום לפולני הממוצע זה לא האישו. כשמדברים על פולין היום, בואו נדבר רגע, פוליטיקה, כלכלה, חברה, מה מעניין, מה, במה הם מתעסקים, מה הם קוראים. קולנוע, העובדה שאידה זכה באוסקר, בתור הסרט היחיד הפולני שזכה עד היום באוסקר, כלומר, ומה השיח שהיה סביבו, כלומר, זה יכול להתחבר גם לפעמים לנרטיבים לנרטיב של, שלנו, ברור.